חברים, היום אנחנו כאן מנסים לעזור לאח שלי לעלות מלא עם באבל. עכשיו אנחנו בחלק ב' של הסרטון הקודם. לכו שימו לייק. עכשיו, יצא לי באותו סרטון אגדי, אם ראיתם. יאללה, בוא ננסה להזמין 65,000. לא, אל תזמין. לבד? כן, שים רדי. יאללה, על הדרך אנחנו נעשה לו גם רצף, ואני גם יעלה עם פייפר. אבל יצא אותנו אנשים טריירים. מי שרוצה לעזור לנו לעשות... בסדר, מי שרוצה לעשות איתנו טריואים. תודה אח שלי היקר. והוא טוב, מוזמנים. Give me some sugar. אני הפייפר המקורית, הוא סתם גרוע. אמרתי לכם שהוא סתם גרוע. אמא, למזל שהאלון אז שם את הדאג'ט. בסדר, גילית לנו. גרוע? כן? אוי. אין, אבל שבון הם חייטים. לא מאמין, אני מת. אני על המאמינים לך, כל הצ'אט. כולם חייבים לשים סאב ולייק. והחטופים חוזרים הביתה. עדיין שתחזרו הביתה חטופים ושימו סאב ולייק. הלוואי. אמרתי לכם, זה הבאבל הגרועה. זה סתם פייפר גרועה. אני לא יודע איך אני קודם הרגה את הלאום. זה מה שאני מקודם, העם גדול. לא, אני מת. בסדר, אחי, מה אתה מדבר? אחי, זה היה סימני שאלה. תראה, מה... לא תתחלץ. בסדר, כמה מביאים הם היו? 77,000. תודה אח שלי היקר. To brawl or not to brawl? 55,000. Was that a question? 55 לא מעניין. ו-66,000. אוקיי. נו, אז מה אתה רוצה? בגלל זה סדנו. כן. Come אבל get איך הרגתי את הפייפר, אחי? אתה יודע, 60... הפייפר אצלם היה איתה הכי הרבה דברים יותר כתוב אותך ביחד. לא! רק התיק, נראה בסדר, גם sugar and spice. הברוק, כולם הסקוויק. נראים טובים. כן. הסקוויק. תעצור טוב. I'm a cool עכשיו cat. לא רואים מה אנחנו מפסידים. למה אנחנו נמצאים על הסקוויק? והסקוויק שמו את זה אני מת! גיליתי יכולנו. Hot sugar and spice. אני ככה שם סקין טרייארד. Hot sugar and spice. למה הסקין המכוער הזה? סקין חור שים רגע. שים אותה. כאילו לא אותה. את הזאתי שהייתה לי את זה לא מקודם, 1200. איכי? השחורה. איך, אבל היא גרוע Sugar and רצח. spice. אני בבקשה שחרר איתה. מה משנה? זה אותו בובה, אותו זה פייפר. גורי. אוי, עובד עוד פעם סימני שאלה. הנה, איתה עליתי לשם. This ain't my first 940. rodeo. שים אותה. I'm a cool cat. איזה חמיר, למה שהוא ישים את החרב?
בגלל זה אמרתי, איזה חמוד, למה שהוא ישים את החמוד? אמא! I'm a אמא קוראים לך. תגידי מה קראתי? תגידי מה קראתי? שמעתי your אותך קוראת לי. manners. אמא קראת לי? למה? אנחנו הולכים לצפון. יש לו ממש טוב. צפים. בסדר, לא עכשיו. I'm a cool cat. איזה שעה? יושבים שם? דקה מסיים. סימני שאלה. I'm a cool cat. הרגתי אותו עם הגאדג'ט. I'm done. תעבור, טוב, תסיים רגע. I'm a cool cat. סדרה. אוהב אותה. Come get it. אז לעצור.